אני אורלי פורטל, היוצרת של פקרוני. קודם כל, זו יצירה יוצאת דופן, כי זו בעצם היצירה הראשונה שלי שאני יוצרת לגברים, לשלושה גברים. רוב היצירות שלי יצרתי לנשים בלבד, ויצירה לפני האחרונה יצרתי בברזיל לגברים ונשים. זאת אומרת, לקאסט של חמישה רקדנים, שניים מהם גברים ושלוש נשים. והיצירה הזאת יועדה לגברים, ואני תכננתי לבקר ביצירה. זה לכשעצמו מבחינתי מאוד מיוחד לי, והתכוננתי למהלך הזה הרבה שנים. חיכיתי להיות בשלה ומוכנה ליצור את כל האיכויות האלה שאני חוקרת כבר הרבה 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 שנים בגוף של גברים רקדנים, בגוף, באגן גברי. וההתכה הזאת בין האיכויות הנשיות העמוקות שמצאתי באגן הנשי לבין האגן הגברי היא פשוט הדבר המפתיע והמחיה ביותר שחוויתי בימיי כקוריאוגרפית ויוצרת וחוקרת תנועה. זאת אומרת, היה פה תהליך מאוד מאוד עמוק של התכה של האיכות הזאת בתוך האגן, וזאת התוצאה. זאת אומרת, יש פה עבודה הרבה יותר עמוקה ממה שאנחנו עושים על הבמה. ויצירה לשירתה של אום קולטום, שזה מבחינתי אולי פסגה, פסגה בעשייה שלי. גם לזה חיכיתי הרבה זמן, להיות בשלה למעמד הזה, לקחת שיר של אום קולטום, לבחור שיר מבין כל השירים המדהימים שלה, וליצור עליו יצירה שלמה. זאת אומרת, להתייחס ליצירה מוזיקלית כאל יצירה מחולית, יצירת מחול. וגם לבחור שיר מבין כל השירים של אום קולטום, זה היה לא פשוט, כי אני אוהבת הרבה מאוד שירים שלה, יש הרבה מאוד מאוד שירים טובים וגדולים ומשמעותיים שהיא עשתה, והייתי צריכה לבחור אחד מתוך הרבה, והגעתי לפקרוני. אמא שלי הייתה שומעת אותה, הייתה תוכנית רדיו. היו אפילו פעמיים ביום, השמיעו את השירים שלה, בבוקר ובערב. ואמא שלי הייתה שומעת באופן קבוע את התחנה הזאת, את השירים של אום קולטום. אז אני, זה היה הפסקול שלי בילדות. זאת אומרת, אמא שלי הייתה שרה מזמזמת אותה. היא מאוד ביישנית, אמא שלי. היא לא out, היא in. והיא הייתה מזמזמת אותה כל הזמן, יחד איתה, וזה היה הפסקול, בעדינות כזה, וזה ליווה אותי כל החיים. ואז בבגרותי, התגעגעתי לפסקול הזה, וחזרתי לזה מטעמים לגמרי אישיים ופרטיים ורגשיים. זה כמו ריח של אוכל שרציתי לחזור אליו. אז שמעתי עוד ממש כזה, איך שיצאתי מהבית, התחברתי לערוץ של אום קולטום באופן אישי. שמעתי אותה הרבה, הקשבתי לשירים שלה, זה כמו היה כמו ללמוד מוזיקה איתה. ללמוד מוזיקה, ללמוד תרבות, ללמוד רגש. אז אום קולטום היא סמל לעצמאות בשבילי, עבורי. היא אישה שבקולה אני שומעת עצמאות נשית, ואישה שלקחה את מקומה. ומבחינתי הקול הזה נותן לי קול ומתחבר לקול שמצאתי בי, באגן, כאישה. והמפגש עם עם הקול הגברי, עם הסמכות ועם האנרגיה הגברית, הסמכותית, הברורה, הוא סוג של celebration, הוא סוג של חגיגה גדולה עבורי, וסוג של שלום עם עצמאות, עם נשיות וסמכות גברית ונוכחות ועוצמה, ועוצמה נשית ביחד. הם כולם ביחד מתקיימים על הבמה וביצירה הזאת. והתהליך הזה הוא סוג של ניצחון, הייתי אומרת, על ה... אילו אין פה מאבק יותר. יש פה... האנרגיה הזאת יכולה להתקיים כמו שהיא מתקיימת, האנרגיה הנשית יכולה להתקיים, וביחד הם מתקיימים באופן מקביל ומוצאים את ההתכה.